בני, מה המצב? בני יהודה, בני ישראל, יש מצב. בני, או, זה לא יפה. בני, גם לא יפה. בני שמעון, סביר. בני מנשה, סביר. בני יהודה, סביר. בני, אפשר גם בני? זה אותם אותיות. בני ובני. בני, למה אין לך שפם? פעם הייתי באיזה מקום אחד שלכולם קראו בני, ופתאום היה בני אחד שלא לו שפם, אז אמרתי, בני, למה אין לך שפם, בן אדם? בן אדם, למה אין לך בני? שפם, למה אין לך בן אדם? וכן הלאה. המצב, אני נמצא פה ב... איפה אני נמצא? אתם רואים? זה הקאנטרי של הבריכה של אוניברסיטת בן גוריון, ופה אני בא בערבים לנפש. יש פה דשא מגניב, בריכה, בריכת הסולטן. למה בריכת הסולטן? כי אין פה הרבה אנשים בערב, אז אתה יכול להרגיש כמו סולטן שאתה בבריכה. רציתי לשאול אתכם שאלה. אתם סובלים מרעש של עסקים? אתם נמצאים נגיד בבית, פתאום אתם שומעים בומים של טרנס בתוך הבית בווליום לא סביר בעליל? זה קורה לכם? אתם יודעים שאני חושב שבישראל אין שום חוק שהוא נקרא, אם נקרא לזה זיהום אקוסטי, כמו שיש במצפה רמון, יש זיהום זיהום אור, ואסור לשים גופי תאורה עם רדיוס מסוים של תאורה, כי הם פוגמים באור הכוכבים, כן? או כמו שיש לדוגמה במקומות עם אלמוגים שאסור לצלול על יותר מדי אנשים, או כל מיני שמורות טבע שסוגרים אותם שלא לפגוע בחיות. אז אני אומר, פה זה החיות, זה אנחנו. יושב בן אדם בבית שלו ברגוע, פתאום איזה בחור קריוקי, איזה עסק מסיבתי, פותח ווליום בדציבלים שהם לא סבירים בעליל, בטוף, במגל ובחליל. ומה יש לעשות? הם מתקשרים למשטרה, ומה המשטרה אומרת? המשטרה אומרת שמה שאפשר לעשות זה לבקש מהם שיניחו. ואני אומר, לא, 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 לא. עסק שפותח, עסק עם מוזיקה שפותח, צריך להיות תרבותי, צריך להיות סביר. יש ווליומים שהם סבירים, ויש ווליומים שהם לא סבירים. ואפשר לחיות עם זה בשלום. אתם מבינים מה אני אומר? אז זהו, אני מאוד הייתי שמח אם היה ברדיוס שאני חי בו איזשהו חוק הזה שלא מאפשר ווליומים מעל גודל, מעל ווליום מסוים. אני חושב שזה היה עושה לכולם את החיים הרבה הרבה יותר טובים. וכמובן שגם אופניים חשמליות, אבל אופניים חשמליות זה בפעם אחרת. היום ראיתי מישהי נכנסת עם איזה אופנוע לתוך איזושהי דלת, עוברת איזשהו מעבר, ואני אומר לה, את יכולה לקשור שם את האופניים. אופניים שנראים כמו אופנוע, כן? עם גלגלים של אופנוע, עם כיסא של אופנוע, עם כידון של אופנוע. אבל מה קוראים לזה אופניים? למה זה אופניים? אין לי מושג, זה אופנוע. זה כמו הפיאז'ו שהיה פעם, הקטנועים הקטנים האלה של ה-50 סמ"ק. איזה אופניים, זה אופניים זה. אנשים נוסעים עם זה על המדרכות, אנשים נוסעים עם זה בכל מיני מעברים, בנגד כיוון התנועה ואיך שבא להם. כי באמת חושבים שזה אופניים, ודורסים אנשים, אנשים נפגעים מזה, אנשים נהרגים מזה גם. ממש מסוכן. כל הזמן אני חושב על זה, בישראל אין חוקים שפשוט יעצרו את הדברים האלה. אני יודע שדוגמה בירדן, בנחל הירדן, כשהייתי, הייתה אכיפה על קריוקי ששמים לאורך הנחל. אתה לא יכול לשים קריוקי ולשמוע קריוקי בווליום שאתה רוצה. אולי במקומות שמיועדים לכך, אבל לא בכל מקום. וכמו שלא בכל מקום אפשר לעלות עם ג'יפים ומכוניות, לא בכל מקום. זה כל כך חשוב, כי זה כל כך יכול לשנות את האיכות חיים מהקצה אל הקצה. ולא צריך להיות וחשים, ולא צריך להיות גרידים. באמת, וגם אמרתי, עסק
שהוא מרוויח את הכסף שלו על ידי זה שהוא מצייר אנשים אחרים, אין לו ברכה מהכסף שלו. איך אני איתכם? אין ברכה. אם בן אדם עושה מסיבה עכשיו בבית שלו ומשמח 15 אנשים, אבל 15 אנשים אחרים סובלים בגלל זה, כן? ויש תינוקות שלא יכולים לישון, ויש מבוגרים, לא יודע מה, ויש גם אפילו אנשים שהווליומים והבומים האלה מכניסים אותם אפילו לחרדות, כן? וללחץ, ממש, בלב. זה לא שווה את הכסף הזה שלהם, ובכסף הזה שלהם לא היה להם ברכה. זה מה שאני מאמין בו. אז אני חושב שכדאי קצת להרגיע וגם לחשוב על הצד השני. באמת, למצוא איזה שטח שהוא אפילו אפור קצת, אבל למצוא איזושהי דרך לחיות עם זה בשלום. לא צריך להפציץ מצד אחד בווליומים כאילו אין מחר. אפשר לשמוע בווליום סביר והכל בסדר וכולם יהיו. God damn it, הכנסתי לזה. בני יהודה, בני שמעון, מה נסגר בני אנוש? מה נסגר בני אנוש? וגם לחתולים עוד לא הגעתי, לחתולים עוד לא הגעתי. אתה הולך ברחוב של 10 מטר, 45 חתולים, מה נסגר? אולי מצחיק, כן, אבל אני לא צוחק. אני לא צוחק. זה ממש לא מגניב. ממש, ממש, ממש לא מגניב. ובשביל זה צריך קצת לחשוב על הבן אדם השני לפני שאתה חושב על עצמך. ולחשוב, אולי זה פוגע, אולי זה לא מתאים. באמת, אפשר למצוא פתרונות ביחד. זה מה אני אומר. Am I clear? אתם מוזמנים לשמוע את כל מה שאמרתי עוד פעם. יאללה, אני אלך לסאונה. יהיה לכם ערב טוב, חיים דבש. ותחשבו על השני. Think about the other. Don't do the other what you don't want to do to yourself. אל תעשה לחברך מה ששנו עליך. או ואהבת לרעך כמוך. כלל גדול בתורה. שאני אזכה לעשות את זה, קודם כל. אמן. חמדש. חם.